עם הטיולים והחברה לפיתוח, לשיקום ולפיתוח הרובע היהודי. אנחנו בסיור לכבוד תשעה באב, תשעת הימים. אני רק אומר שוב, אני כרגע מדבר עם המכשיר, אני עוד מרשה לעצמי לדבר עם המכשיר הזה. יותר מאוחר אני אפעיל את הרמקול שלי רק שנהיה בתוך אתרים סגורים, שזה רוב הסיור. אנחנו נשתדל לעשות סיור שמדבר אל כולם, כי בעצם זה חלק מהמהות של תשעה באב, אנחנו כולנו יושבים ביחד ומנסים להבין, הקטנים והגדולים מנסים להבין מה בעצם קורה כאן. אז חלק מהזמן אני אבקש מהילדים הקטנים לעזור לי, וחלק מהזמן אני אבקש מהילדים היותר מבוגרים להקשיב, אנחנו נעשה את זה ביחד. יש איזושהי אמירה שהחסידים הראשונים היו שוהים שעה אחת קודם התפילה. ואנחנו בכל מקום שבו נהיה ביום ראשון הקרוב, בכל מקום שבו נהיה, אנחנו כולנו נשאר בירושלים. לא משנה אם נהיה מפתח תקווה או ממודיעין, או מצפה יריחו, כל מקום שנהיה בו, גוש עציון, כל מקום שאנחנו נהיה בו, אנחנו נשאר בירושלים. וכדי לשהות בירושלים, צריך לשהות בקודם התפילה, זה לא מספיק רק להגיע לבית הכנסת. אנחנו צריכים להבין מה אנחנו עושים בבית הכנסת בעצם באותו יום. ולכן חז"ל וחוכמתם סידרו לנו שיהיה לנו שלושת השבועות ותשעת הימים ושבוע שחל בו, ואנחנו לאט לאט מדוממים מנועים ועוצרים, הקצב החיים שלנו הולך ונעשה איטי יותר. כן, יש כאלה שלא עושים לטיולים בשלושת השבועות, זה נחשב מותר אני חושב, יש כאלה שלא אוכלים בשר בתשעת הימים, לא שומעים מוזיקה, לא מסתפרים עד שאנחנו ממש מגיעים לתשעה באב. אז אנחנו ככה, מה שאנחנו נעשה היום, אנחנו נשהה בירושלים איזה שעתיים כדי שהשהייה שלנו ביום ראשון תהיה יותר מלאה ויותר עמוקה, ובעזרת השם, כמו שהשנה אנחנו לא צמים בתשעה באב, נכון ילדים? למה השנה אנחנו לא צמים בתשעה באב? למה השנה אנחנו לא צמים בתשעה באב? מה זה? רק הילדים. זה חל בשבת. זה חל בשבת, יפה מאוד. אז כמו שאנחנו לא צמים השנה בתשעה באב, בעזרת השם גם בתשעה באב הבא שלא יחול בשבת, גם בעזרת השם לא נצטרך לצום ויהפוך מיום אבל ומשפד ליום שמחה. אנחנו מתחילים עכשיו במיצג הבית השרוף, דברו ביניכם, כך נקרא המיצג. מי שלא היה בו בשנה האחרונה, הוא עבר חידוש ושינויים בשנה האחרונה, עבר עריכה מחדש, הסרט שבמקור נעשה על ידי אדיר זיק, זיכרונו לברכה, והתלמיד שלו משה אלפי ערך אותו מחדש. בקרוב הוא עורך עוד סרט שלו מחדש פה ברובע, אז תפו לשינויים, ואנחנו מתחילים שם. גם וגם, מה שמכונה היום הר ציון למעשה. במוזיאון השני שנהיה בו, הרובע הרודיאני, נדבר קצת על החיים פה וננסה להבין, זה המשימה לילדים, להסתכל ולנסות להבין מה אנחנו רואים בעצמנו לפני שאני מסביר. כאן אנחנו בעצם מנסים לדבר, אני אפסיק לדבר ברגע שזה יתחיל, כאן אנחנו מנסים להבין בעצם מה המשמעות של הדבר הזה. אנחנו לא מטיילים בירושלים, אנחנו לא יושבים כל שנה אלפי שנים בתשעה באב, רק כדי לזכור. אנחנו זוכרים בשביל להמשיך. וזאת המטרה של המיצג הזה, קצת מבט לאחור בשביל המבט לקדימה, וממש עוד שנייה זה המשיך. ומי שלא היה פה, גם מי שהיה פה לפני שנים, עדיין יחווה פה חוויה חדשה, כי באמת זה מיצג מחודש מאוד. מה שמיוחד במיצג הזה, בגלל זה כאן, אתם תראו את זה גם פה, גם קורות האפר שנמצאו פה וגם חנית שנמצאה פה וממצאים אחרים סביב, וגם שרידי האנשים שנמצאו כאן, יוצרים איזשהו סיפור. הסיפור מתבסס על מספר חפצים שנמצאו כאן ועל הדמיון של היוצרים שניסו להבין מה התחולל כאן ומה המשמעות של זה לדורנו. יהושע, אתה מתחיל? אם נצליח לעמוד שנייה אחת פה איתנו רגע, ואנחנו עולים ביחד, פה הרבה אנשים, לוקח זמן להתארגן. בואו, אפשר לעמוד פה רגע, אפשר לעמוד פה. אני רוצה רגע שתעמדו מסביב לאבן הזאת. ששש.
אז מישהו מהילדים יכול לנחש מה זה? אוקיי, יפה, אבל למה זה פה? זה ניחוש מעניין, אהבתי את הניחוש, אבל זה משהו אחר. כן. נכון, זה מהתקופה הרומאית, אבל מה זה? זה קשור למים. עוד ילד? זה נכון, זה קשור למים. עוד מישהו? תלת מים. למה צריך תלת מים באמצע הבית? כי לכל מים טובים, גם נשתר וגם הכהנים, אמרת שהכהנים גרים כאן. רגע. וכשאני מסתכל על הרצפה הזאת, זה מאותה תקופה של הכהנים? מה? לא, אבל גם אם זה שחזור, זה מגיע מאותה תקופה של הבית. אנחנו מסתובבים פה בבתים, זה חשוב, אנחנו עכשיו בטיול שלנו, זה בעיקר לילדים, אנחנו נאמן את העיניים שלנו, להסתכל למה שאנחנו רואים ופתאום להבין מה קורה כאן. אם יש פה תעלה של מים, איזה סוגי מים אנחנו רואים, צינורות של מים יש לנו בבית שלנו היום? יש לנו צינורות מים ש... מה אמרת? ניקוז. רגע, מה יותר גבוה? התעלת ניקוז או הרצפה שם? הרצפה שם יותר גבוה? תסתכל. זה יותר גבוה. איך יכול להיות שהניקוז יותר גבוה מהרצפה? אבל זה גם הניקוז. החלק מהקיר, ניקוז בקיר זה ניחוש יפה. בעצם יש לנו כאן שני סיפורים. שם ראינו בית. בית אחד. יש לנו בית של כהנים. מה קרה לבית של הכהנים? בעיר התחתונה. אנחנו עדיין בעיר העליונה. אנחנו נעשה סדר בכל המושגים. שם יש לנו בית של כהנים. מה יש לנו כאן אז? בית של? רומאים. מה? זה... רומאים. מה? רומאים. הרומאים, תודה למבוגרים. הרומאים עושים את ירושלים, הם בונים פה עיר חדשה. 70 שנה יהודים לא גרים, אף אחד לא גר בעיר במשך 70 שנה כמעט, ואז הרומאים בונים עיר חדשה, ובעיר החדשה הזאת יש חוק מאוד מאוד מיוחד. למי אסור לגור בעיר הזאת? ליהודים אסור לגור בעיר הזאת. והם בונים פה את התעלה הזאת. רגע, מי מהילדים הרגיש שהסרט קצת מפחיד? נכון, הוא קצת היה מפחיד? אבל שימו לב, זה משהו שהרומאים בנו, הרומאים היו מאוד טובים בתעלות מים ובביוב. הרומאים המציאו את הביוב, אחר כך שכחנו את זה. לקחנו הרבה מאוד שנים לחזור לביוב. אבל שימו לב, הרומאים בנו את זה, איפה הרומאים נמצאים היום? אני לא יודע. מי בנה את הבית הזה היום? אנחנו. הסרט היה קצת מפחיד, אבל אנחנו... עכשיו אנחנו חזרנו לכאן, וזה חשוב לזכור מהסרט, אנחנו נדבר על זה אולי עוד למעלה. אנחנו ממשיכים, אנחנו עוברים עכשיו לראות בתים שדומים לבתים האלה. נמצאים בית כנסת בתפארת ישראל, אשר נישא בעבר גבוה מעל גבוה. גבוה מעל גבוה, בניין הגבוה ביותר. מישהו פה היה בבית כנסת החורבה על הגג? אז זה יהיה גג יותר גבוה. כמה סנטימטר יותר גבוה. בית הכנסת החסידי, אני חייב לעצור לידו, כי זה החסידות שלי, אז אני לא מפספס. כל קבוצה שאני לוקח, אני חוטף אותה לכאן ומספר להם קצת על חסידות רוז'ין. החסידות היחידה כמעט שהאדמו"רים מתוכה היו חברים במפד"ל ולא באגודה. היו גם כאלה לפני הרבה שנים. ומה שקורה כאן בעצם, אנחנו עדיין, חשוב להבין ילדים, אנחנו עדיין בונים את הרובע היהודי. למה אנחנו צריכים לבנות את הרובע היהודי? אולי מישהו מהילדים זוכר מה קרה פה? הפעם לא הרומאים. מה זה? הערבים. אז נכון, לפני 71 שנים הייתה לנו כאן מלחמה, ולפני קצת יותר מ-71 שנים אנחנו עזבנו את הרובע היהודי, בסוף הסיור היה נדבר על זה, ואנחנו עדיין משקמים את הרובע הזה, כמעט בעצם בית הכנסת האחרון שנותר לשקם ברובע היהודי. כבר מסיימים את הקומה הראשונה, ועכשיו אנחנו עובדים על גיוס הכוחות להשלים את הבניין, בתקווה שעוד 4-5 שנים כבר תוכלו לעלות על הגג, גבוה מעל גבוה, הבניין הגבוה שמעל המקום הגבוה, שהוא קצת נמוך מאיתנו פיזית, אבל הוא גבוה מאיתנו רוחנית, ונותר ליהנות מהבניין הזה. אז זה תפארת ישראל. אבל שימו לב, מה קרה עכשיו? איפה היינו למטה? היינו עכשיו בבית של כהנים למטה, נכון? ומה קרה? מה עשינו עכשיו? עלינו במדרגות. למה עלינו במדרגות? יש הבדל בתקופה. יש הבדל בתקופה, מה זה אומר? יפה. איך קוראים לך? נחליאל. נחליאל. יש הבדל בתקופה, ומה קרה? ואז זה התחסה בעבר.
באוויר יש קצת אבק, ולאט לאט מפריד. אוקיי, אז מה שקורה, דברים מתכסים, אנחנו נראה בזה עוד כמה מבנים. אז מה שקורה פה ברובע היהודי, יש לנו דילמה. מה אנחנו מעדיפים לעשות ברובע היהודי? אנחנו מעדיפים לשמור את כל העתיקות, או לבנות בתים ליהודים שיגורו פה? גם וגם. גם וגם. אז בואו נראה איך עושים גם וגם, וזה האתגר הגדול שלנו ברובע, אנחנו רוצים וחי בהם, כי אנחנו לא רוצים... אנחנו רוצים יהדות שאנחנו יכולים לחיות איתה, גם היסטוריה שאפשר לחיות איתה. אז אנחנו נראה איך בעצם אנחנו נעבור את זה בעוד כמה מקומות, נראה איך אנחנו גם רוצים לזכור את העבר, אבל אנחנו זוכרים את העבר כדי להמשיך את החיים פה. אז אנחנו ממשיכים. לבנות מעל ולשומר את העבר שלנו. אנחנו חיים... אני יכול לעשות, בוא ננסה. ככה שומעים אותי? לא. יותר טוב ככה? כולם שומעים? אוקיי. אז אנחנו נמצאים במקום מאוד מאוד מיוחד. מה שעשו כאן לפני הרבה מאוד שנים, ברגע שסיימו לחפור כאן את החפירות הארכיאולוגיות, בנו כאן עמודים. כל העמודים הגדולים שאתם רואים מסביב, אתם מיד תראו תמונות שבהם עושים את זה. בונים עמודים מסביב לנו, ומכסים את הכל בחול. אחרי שמכסים את הכל בחול וגם בכל מיני קרשים ולוחות, בונים את הבניין מלמעלה, מסיימים לבנות ומוציאים את החול החוצה. ומה אנחנו מקבלים? אנחנו מקבלים פה חדש את השכונה הזאת. אז עכשיו, בעזרת הילדים, אנחנו ננסה להבין על מה אנחנו מסתכלים. אז עכשיו הילדים יעזרו לי, להגיד לי מה אתם רואים, ילדים. אז קודם כל, מה את רואה? את אומרת שזה מקווה? מקווה זה פרשנות. קודם כל, מה את רואה? את רואה פסיפס, מה עוד את רואה? שער. יש שם שער, נכון? מה עוד ילדים אחרים? אמבטיה. מה זה? אוקיי, אמבטיה יש שם גם, יש שם שם אמבטיה גם, תסתכלו על האמבטיה. מה עוד יש לנו? מדרגות. יש לנו כאן מדרגות. קשה לראות, אבל יש גם מדרגות שעולות למעלה, לא כל כך רואים את זה עכשיו. יש לנו כאן בית עם כמה קומות. למקום הזה אנחנו נותנים כמה שמות. אחד השמות של המקום... בואו נתחיל ממה שאנחנו רואים. אז קודם כל יש לנו מדרגות בעצם לסוג של מרתף, אנחנו נמצאים בקומת המרתף, כמו ש... איך קוראים לך? תהילה. תהילה אמרה, יש לנו כאן מקווה. אבל מי שמסתכל מכאן, רואה מה יש לנו כאן עוד? שלאן הוא מוביל? למרתף. למרתף, ואולי מה יכול להיות שם? תנסי להסתכל. גם. גם מקווה. למה? יכול להיות שיש לנו שני מקוואות. בור איגום. אחד לאשכנזים, אחד לספרדים. אחד לאשכנזים, אחד לספרדים. בואו ננסה להבין עוד מה קורה כאן. מה יש לנו בחדר שם רחוק ממני? יש לנו, מה יש לנו שם באמצע החדר? אמבטיה. אמבטיה. למה אני צריך גם אמבטיה וגם מקווה? אחד לרחצה ואחד לטבילה. נכון, אחד לרחצה ואחד לטבילה. אני לא יכול להתרחץ במקווה. מה יקרה אם אני מתרחץ במקווה? יזוהם. רק הילדים, רגע. אתה לא יכול לטבול. יכול לטבול במקווה, אבל אחרי כמה זמן זה לא כל כך יהיה נעים. ומה חסר לנו בארץ? מים. מים. מים, נכון? חשוב מאוד לשמור על כל מה, אנחנו לא מבזבזים מים. עכשיו נשאל עוד פעם שאלת הילדים, איך אנחנו ממלאים מקווה? תינורות או גשם? מגשם, נכון? מעיין. אפשר לטבול במעיין, אפשר לטבול בים. אבל הנה נמצא, יש לנו כאן מעיין בשכונה שלנו? יש לנו מעיין רחוק מכאן, משתמשים בו בעיקר בשביל לשתות, יש לנו את מעיין הגיחון, אבל הוא לא כל כך גדול. זה לא היה... זה לא היה... אולי זה מיוחרות יותר, זה תקוות השילוח. אז תקוות השילוח היא גם, אבל היא לא מספיק גדולה בשביל לטבול בה. אז אני בונה מקוואות בעיר, ואיך אמרנו שאנחנו מלאים את המקוואות האלה? מגשמים. מגשמים. באיזה עונה אנחנו נמצאים עכשיו? קיץ. קיץ, אז אנחנו צריכים לשמור טוב טוב על המים שלנו. אז לפני שאני נכנס למקווה, אני תמיד נכנס לאמבטיה קודם, אני נקי לחלוטין, אני שומר על המים נקיים, כי בין פסח לסוכות, אני לא יכול להחליף את המים במקווה. ואם אני לא שומר על המים שלי במקווה, זה לא כמו היום שיש לנו כל מיני פטנטים לשמור על זה, אני לא יכול להחליף את המים, אנחנו צריכים לשמור על כל דבר, ובירושלים
לא מאבדים אף טיפה. אנחנו שורים, זה מסורת בירושלים עד היום, ירושלמים לא מבזבזים מים, אפשר לבזבז הרבה דברים אחרים, אבל על מים אנחנו מקפידים. ירושלים תמיד הייתה עיר מאוד מאוד צמאה. יש פה ילדים מגוש עציון? אף אחד? לא? אז במשך הרבה מאוד שנים המים לירושלים היו מגיעים דווקא מגוש עציון עד לבית המקדש. היום מאיפה מגיעים המים לירושלים, מי יודע? מירקון בעיקר. כנרת פחות, גם ירקון פחות. מי תהום בעיקר באזור השפלה. בקרוב מאוד גם בירושלים אנחנו נשתה מי ים. אנחנו רובנו בארץ פה שותים מי ים בברזים שלנו. כשחסרנו מים אנחנו ממציאים דרך להפוך את המים שלנו גם למים מתוקים. אז זה בית אחד שאנחנו נמצאים בו. אנחנו נראות את הפסיפסים, אנחנו נדבר על הפסיפסים מיד, וגם קצת על הפאר של ירושלים. מי שצריך שירותים זריז, זה אמור להיות פתוח כאן. עזור לך באותה אור. לא מכבי, לא. אין בעיה. גם שאתה אצל אותו, אל תשכח, לא לכבות. לא לכבות, רק ינול. אין בעיה. אז בואו נעמוד רגע. לא, נחכה רק שכולם... לא צריך לשבת, רק מחכה שכולם יבואו. תנימה, נעצור אולי רגע כאן. לא חייבים לשבת, אני רק רוצה לסוף לקרות שכולם מתקדמים אחריי. אני רוצה... אתם יודעים, אני אעשה את זה ככה. מי יודע, מי זוכר, מה מופיע על הדגל שלנו? מגן דוד. אם אני אלך אחורה בזמן ואני אחפש מטבעות עתיקים בירושלים, מה יהיה מצויר עליהם? ילדים. מנורה, מה עוד? מה עוד יכול להיות מצויר עליהם? איזה דברים יהודיים אנחנו מכירים? לזית. חנוכיה, עוד לא, כאילו, חוד מצרי, מנורה, מה עוד? חיטה וסעורה זה מעניין. איזה עוד עצים אנחנו מכירים שמיוחדים בארץ? רימונים. אנחנו נמצא הרבה מאוד רימונים. למה רימונים? על מטבעות? מה מיוחד ברימון? לא רימון כזה. ושבעת המינים וגם, למה רימון? זה המצוות. אבל מעל הכל, מה אנחנו נמצא? מנורה. אז זה קצת אחרי החורבן. זה מדליה של היהודים, אולי היהודים הראשונים שחוזרים לירושלים, יהודים שפתאום קיבלו רשות אחרי מאות שנים ששלטון רומאי בירושלים, מגיעים לכאן הפרסים לתקופה קצרה ומרשים ליהודים לחזור לירושלים. ודבר ראשון, רואים פה, אנחנו רואים פה מגילה, מנורה, ו... מה יכול להיות פה? מי רואה? אולי שופר? איך נראית המנורה כאן? מה יש לה כאן למטה? מדרגות. יש לה מדרגות? יש לה רגליים. עכשיו בואו נראה איך נראית המנורה שלנו היום. מי מכיר את הציור הזה? איפה זה נמצא? כן? מול הכנסת. למה זה נמצא מול הכנסת? זה הסמל שלנו במדינת ישראל, נכון? אנחנו הולכים עם הסמל הזה הרבה מאוד שנים, כי לפני 2,000 שנה בערך, קצת פחות, מי לוקח את המנורה? הרומאים לוקחים מכאן את המנורה, ולוקחים אותה אל רומא, ושם היא נעלמת לנו, או שהיא עדיין שם.
יש כאלה שיגידו. ואנחנו תמיד זוכרים את המנורה הזאת, כי המנורה הזאת, מה התפקיד שלה? להאיר את בית המקדש. להאיר את בית המקדש, וגם מה עוד? מה עוד התפקיד של המנורה? היא גם מסמלת? מסמלת גם את האור של העולם. האור שלנו קווה כשאין לנו בית מקדש. אנחנו נמצאים בחושך. ואנחנו זוכרים את המנורה הזאת, והיא נמצאת על מטבעות, והיא נמצאת גם על המטבעות שלנו. מכירים את המטבע הזה? כשאני הייתי בגיל שלכם, זה היה מטבע ששווה הרבה מאוד כסף. היום אי אפשר לקנות את שום דבר, אבל כשאני הייתי בגיל שלכם, לפחות מסטיק יכולתי לקנות עם המטבע הזה. אני לא יודע מה אפשר לעשות היום עם המטבע הזה, אבל עדיין משתמשים בו, לא יודע. וכשאני הייתי קטן, אני זוכר שנסיעה באוטובוס היה 2.20 שקלים. אז אפשר היה לספור את האגורות. אז יש לנו סמל של מנורה. זה לא סתם מנורה, זה סמל של המטבע היהודי האחרון, של מלך יהודי האחרון שעשה. זוכר את המנורה, ואנחנו הפכנו את המנורה לסמל המדינה. וכאן, לא בדיוק כאן, אבל ממש ברחובות שהסתובבנו בהם, ארכיאולוגים שחפרו כאן לפני עשרות שנים, עוד לפני שאני נולדתי, קרא להם נס, נס של מנורה. מה שאנחנו נעשה עכשיו, אנחנו, זה הילדים עכשיו, אנחנו נסתובב פה בחדר ליד, וננסה לחפש את המנורה, ואני אספר לכם איזה נס קרה למנורה הזאת. אז בואו ננסה לחפש. רק הילדים, מבוגרים יכולים להסתכל על דברים אחרים. זה אמור להיות המנורה כמו להתכנס. כן. סתם, איזה שהוא? תנסו לחפש. כל המצגים פה שיש פה זה מהמקום או שהם הביאו, למשל, כמו הקדים וכל הדברים? מה שאתה רואה פה זה בעיקר מכאן, זה שחזור גם. יש פה מסביב הרבה דברים שהם לא נמצאו דווקא כאן. כן? כן. לא הכל נמצא דווקא כאן, לא בהכרח. בואו נתקדם, אחר כך נראה ממצא את המצא. זה כמו באפיקומן, אחר כך נראה ממצא. זה בסוף. בואו ילדים, בואו אליי, מי שיכול להתקרב אליי. אחר כך נראה ממצא את המנורה, מי שיוכל כבר מצא, אבל אנחנו... עוד לא, עוד לא, בואו, אנחנו נעמוד רגע כאן, ובסוף נספר את הסיפור של המנורה. בואו. יש מישהו אחד שכבר מצא, אחר כך הוא יראה. בואו, אנחנו נתקדם רגע לכאן. בואו כולם אחריי. נעמוד, רגע, אתם תעמדו רגע פה, תסתכלו רגע, עכשיו נדבר קצת למבוגרים, גם ילדים יכולים להקשיב. תסתכלו רגע על מה שיש לנו כאן על הקיר הזה, אפשר לעמוד כאן לידי, אפשר לבוא לעמוד כאן לידי, מי שיכול להסתכל לכאן. תסתכלו על הקיר שאני מצביע עליו עכשיו. מה יש לנו כאן על הקיר? רק לא לעמוד על האבנים. לעמוד רק על הבטון האפור, אנחנו לא עומדים על האבנים. מה יש כאן על הקיר? יש לנו פסיפס. פסיפס צריך להיות על הקיר? לא. לא. זה העתק של רצפה. לקחו רצפה ושמו אותה על הקיר. מה יש לנו כאן? פסיפס. אז מה שקרה לנו כאן, זה נגיד קצת למבוגרים, קרה פה משהו שהוא קצת משונה, לא רגילים לראות דבר כזה. כשהתחילו לחפור כאן, אנחנו מתחילים לחפור מלמטה למעלה או מלמעלה למטה? למעלה למטה. מלמעלה למטה אנחנו יודעים, ומצאו את הפסיפס הזה, מה שנשאר ממנו, כי כמו שאמרנו מקודם, במקום הקודם שהיינו בו, גם הרומאים בונים פה עיר משל עצמם, והם לא תמיד מקפידים לשמור על מה שהיה פה לפניהם. למשל, הם חצבו פה כל מיני תעלות והרסו פה את הפסיפסים, אבל מה שהחופרים נדמו לגלות, תמיד כשאנחנו מגיעים לאתר, אנחנו רואים פסיפס, אנחנו מפרקים, אנחנו רוצים לדעת מה יש למטה. תמיד רוצים לגלות מה יש למטה, אנחנו סקרנים מאוד. כן, ארכיאולוגים זה כמו ילדים, הם תמיד סקרנים, הם לא מפסיקים לעצור. והם מפרקים את הפסיפס, הם יודעים איך לפרק את הפסיפס כדי להחזיר הכל אחר כך למקום, יש אנשים שזאת העבודה שלהם, לזכור את זה אחר כך למקום. ומה הם מגלים מתחת לפסיפס? המנורה נורא. לא, עוד לא המנורה. כלום. הם מגלים את הפסיפס שנמצא שם על הקיר. בסוף מחזירים את זה, מחזירים את הפסיפס שמצאנו למעלה פה, ואת הפסיפס הישן כאן. אף אחד לא יודע להסביר למה יש פסיפס ועל פסיפס, אבל אם תסתכלו על הפסיפס ההוא ותסתכלו על הפסיפס הזה, בדיוק, זה מה שאני תמיד אומר. אני חושב, הוא היה היום נישואים, הוא הפתיע את אשתו עם איזה פסיפס, הסתכלה ואמרה לו, זה פסיפס, באמת.
יאללה יאללה, הזמינה אחד חדש, תחסה לי את הדבר הזה, אני לא רוצה לראות את זה יותר. אני לא יודע בדיוק למה זה קרה, אבל בהחלט יש הבדל באיכות, למרות שהם שניהם שבורים וקשה לראות. אבל בעיקר חשוב, אם נדבר ברצינות, אנחנו נמצאים, מה הדבר הכי חשוב בעולם? תורה. תורה זה דבר חשוב מאוד, אבל מה רוב האנשים לצערי מתעניינים בו? כסף. כסף ו? ואופנה. אנחנו רוצים להיות במודה. יש פה כמה אנשים שעוד זוכרים את המילה הזאת, נכון? אנחנו רוצים להיות במודה, אנחנו רוצים להיות מעודכנים. אנחנו רוצים שיהיה לנו את הפלאפון הכי מעודכן. אנחנו רוצים שיהיה לנו את הקיר הכי מעודכן. וזה מה שאנחנו נמצאים גם כאן. אנחנו עדיין בתקופה של בית המקדש, אבל כל מי שהיה מגיע לכאן מכל מקום אחר בעולם באותה תקופה, היה מרגיש בבית. כל מי שהיה מגיע מכל מקום אחר באימפריה הרומית, במדינה של הרומאים, היה מרגיש פה בבית. כי חוץ מהמקווה שראינו שם, והעובדה שמה אין בפסיפס הזה, מי יכול לדחש מהילדים? בן אדם. אין בן אדם, אין צורה של בן אדם ואין צורה של חיות, יפה מאוד. זה גם כן קצת מיוחד, בתקופה של בית המקדש, אחר כך זה משתנה. אז גם כן אין פה צורות, זאת אומרת מי שהיה מגיע לפה מהאימפריה הרומאית, היה שם לב שיש את האמבטיות הגדולות המוזרות האלה, שהן לא מחוממות, זאת אומרת גם בבית רומאי יש אותן, אבל בבית רומאי זה יהיה עם חימום. פה אין חימום, והוא רואה שהפסיפס הוא עם כל מיני צורות מרובעות כאלה משונות, או עגולות משונות, הוא קצת לא יכול להבין. הוא יחשב שאולי פה באזור הזה לככה לא יודעים כל כך מה זה פסיפסים, אבל... מה זה? מהמים, היה גלים. מהמים, היה גלים, אבל מה שהוא היה רואה ומרגיש מאוד מאוד בבית, כל מיני אדם שהיה מגיע מרומא, היה רואה את הדבר הזה. בואו נעמוד, נרד כאן עוד למטה. עכשיו ילדים, אפשר לרדת עוד, אנחנו עוד נהיה פה עוד כמה דקות. עכשיו ילדים, עזרו לי מה אנחנו רואים על הקירות. עכשיו תנסו לחשוב, לא מה אתם חושבים, בואו נסו לתאר לי מה אתם רואים על הקירות. נאמן את העיניים קצת. מה אנחנו רואים על הקירות? דוגמה. מה זה? דוגמה. דוגמה? יפה מאוד, דוגמה של מה? של ציור. אוקיי, מי פה מהילדים... מי פעם הילדים מדבר יוונית או לטינית? אז גם אני לא, אבל אני אלמד אתכם שתי מילים שאני מכיר. לקיר הזה שאנחנו רואים זה טיח לבן, אין בו צבעים, אבל יש בו, איך אמרת? מה יש בו? ריבועים ודוגמה. אנחנו קוראים לזה סטוקו, זה דוגמה שאנחנו שמים על הקיר, או... על התקרה, התקרה הזאת היא לא אמיתית, זה רק ניסיון שלנו לחשוב איך זה יכל להיראות. ויש לי טיח לבן, אם אין לי הרבה כסף זה מה שאני אעשה, כי זה יחסית קל לעשות, טיח לבן בצורות, וזה קצת יותר יפה. נכון? קיר יפה, אנחנו נשתדל גם לא ללכלך אותו ולא לחרות על הקירות. אנחנו לא מלכלכים על הקירות, נכון? אנחנו כשנצאים פה אני אספר לכם על ילד שכן לכלך על הקירות של הבית של ההורים שלו. ותסתכלו לכיוון עכשיו איפה שאני מצביע, איפה שעמית עומד, כולם מסתכל לכיוון של עמית, מה אנחנו רואים שם, הילדים? לא מבוגרים, לא לענות עכשיו, רק ילדים. מה אנחנו רואים על הפינה בקיר? מה זה? כאן, בפינה. מה אנחנו רואים בקיר? מה אתם רואים, ילדים? צבע. יש לי כאן צבע. זה צבע מאוד מאוד מיוחד. זה מגיע, זה לוקח הרבה מאוד זמן לצבוע את הדבר הזה. כדי לצבוע את הקיר הזה היה מגיע אומן, האומן היה מסתכל על הקיר, מחליט מה הוא רוצה לעשות, ועושה כמה פסים. אחר כך הוא מביא את הפועלים שלו, בעזרת הפסים שהוא צייר, הם היו צריכים להבין מה לעשות, ולשים את הצבעים שהוא אמר להם לשים. כל צבע ניסה לבד, שמים אותו לבד, ואחרי כל פעם שאני שם צבע אחד, אני צריך להרטיב את הקיר, כדי להמשיך לשים עוד צבעים. ממה הייתי מכין צבעים לפני 2000 שנה? איך אני מכין צבעים היום? מה אני עושה היום? אם אני רוצה לצבוע, מה אני עושה היום? צבע. מה זה? קונה צבע. מה עשו בעת העתיקה כדי לקנות צבע? הלכו לחנות, מה זה? לקחו צמחים.
צמחים זה רעיון יפה, אבל כנראה הרומאים עוד לא ידעו לעשות את זה. איזה עוד צבעים אני יכול למצוא? מינרלים. מינרלים זה מילה גבוהה? רוצה להסביר מה זה מינרלים? זה נכון? אבנים. למשל, יש לי אבנים כחולות, זה מאוד מאוד נדיר, לכן צבע כחול היה מאוד מאוד יקר. מה זה? לזולי משהו. לפיס לזולי, זה אבן מאוד מאוד יקרה מאפגניסטן. אז מי שהיה לו צבע כחול, אם ראיתם קיר כחול בעת העתיקה, זה מישהו מאוד מאוד עשיר. אבל יש נגיד את החלודה של הכסף, נגיד. אני פחות מכיר, אבל יש לנו משל, מי היה פה בנגב? טייל בנגב? מי פה הכין בקבוק של חולות צבעוניים? זה עובד באותה צורה. מפוררים את האבקה הזאת ובתוכה מערבבים את הצבע. יש לנו גם דרכים להכין צבעים שלא קיימים בטבע. איך אני מכין צבעים חדשים? מערבב. יפה מאוד, אתם כיתת מציינים, כל הכבוד לכם. אבל אחרי כל שכבה אני צריך להרטיב את הדבר הזה, ולכן אני קורא לדבר הזה פרסקו. כי פרסקו זה רטוב, וזו שיטה מאוד ארוכה, זה לוקח הרבה מאוד זמן. פה אנחנו רואים את הסגנון היותר זול של הדבר הזה, וזה היה מאוד יקר, כדי שהוא עובד עם צבעים וצורות. בעיר פומפי, ששם המציאו את הסגנון הזה, אפשר היה גם לצייר דמויות, הם היה להם אומנים קצת יותר מתקדמים. פה אנחנו קצת רחוקים מהמרכז של הקדמה, אבל באיטליה, בעיר פומפי, יש שם חדרים מלאים בדוגמאות וציורים, והדבר הכי מופלא שהם הצליחו להמציא באותה תקופה, זה תלת מימד. כבר לפני 2,000 שנה ידעו לצייר בתלת מימד, ואז שכחו. נתן לכם ספוילר, מי שרוצה, אז במוזיאון ארצות המקרא, אני שם מדי פעם. יש שם כמה ציורי תלת מימד מאותה תקופה של בית המקדש, אבל לא בירושלים. אז זה, איך אמרנו קוראים לזה? סטוקו. סטוקו, ולזה? מעולה, כבר אנחנו למדנו בסיור. אז אמרנו שמי שמגיע לכאן, הוא הרגיש מאוד מאוד בבית, ואנשים פה ידעו להתנהג כמו רומאים. לחלק מהאנשים שגרו כאן, אפילו הייתה אזרחות רומאית. אפילו תוארי אצולה. הם נחשבים כמו אצילים רומאים, והם הרגישו מאוד מאוד בטוחים. זוכרים בסרט מה הם אומרים? מה האמא בסרט אומרת בהתחלה של הסרט? באנו? מישהו זוכר מה היא אומרת? אולי אנשים צריכים למטה להיזהר בעיר התחתונה, אבל אנחנו בעיר העליונה, באנו הרומאים? לא יגעו. אנחנו אזרחים רומאים, אנחנו לא חלק מהסיפור הזה שם למטה. באמת הם הרגישו ככה, אבל... אין פה את המנורה על הטיח. חכה. שימו לב, דוגמה נפלאה. לפרסקו שלנו. כן, זה אמיתי. זה אמיתי. זה במקרה אמיתי. זה אותו דבר, זה אותה תקופה, כן. יש שם שתי דוגמאות מכאן. אדום ככה, לא יפה. אז יש לנו כאן דוגמה מאוד יפה לפרסקו מאוד אדום. מי יכול לנחש? למה הפרסקו הזה שחור? בגלל השריפה. איזה שריפה? שרואים שורפים את המקדש. ומה אתם רואים פה? תסתכלו פה בתוך ארגז עם זכוכית, מה אנחנו רואים שם? הבני פסיפס. עכשיו אני אשאל את הילדים עוד פעם שאלה ואני אתן לכם משימה. למה? תודה. אני אקור כל זה ולא אשאיר את שום דבר ברסבא. בסדר גמור. זה אדם ממעלה, הוא נבע, זה אתך? כן. אתך מה זה 100%? כן. למה בעצם, אם היה להם כל כך טוב פה וחיו חיים כל כך עשירים, ושימו לב לבתים הגדולים ולחדרים הגדולים האלה, למה הם מורדים ברומאים? למה זה ברומאים? מה זה? למה הם מורדים ברומאים? בשביל החופש. בשביל החופש, וגם יש עוד סיבה. עכשיו אני אתן לכם משימה לילדים. לא הכנתי הרבה דפים, הכנתי בערך 20 דפים, אז אפשר אולי לעשות את זה בזוגות, גם ההורים יכולים לעזור. אפשר אחת למשפחה. אז יש לנו כאן, מי יודע לקרוא בעברית עתיקה? אני גם לא. אז מי שיודע לא לעזור. אז גם אני לא כל כך יודע לקרוא בעברית עתיקה,
אבל הכנתי לכם מילון. ומטבע, זה צילום של מטבע אמיתי מירושלים. ואנחנו ננסה להבין, אגב, מה מצויר עליו? יש יכול לראות? מצפן. מצפן, זה רעיון יפה. אנחנו נחלק את זה ביניכם, אולי ההורים יחלקו גם. את המשפחה. ואפשר לקחת את העפרונות. ותנסו לחשוב מה מצויר ומה כתוב על המטבע. מה? נכון, כתוב שלום על ישראל. יכול להיות, כן. מה זה? שלום על ישראל. הורים יכולים לעזור. אתה יודע מה כתוב? אני זוכר בערך. מנחם בן ששון פשוט לומד אותי. מי? מנחם בן ששון. איך אתה מכיר את מנחם בן ששון? פללתי בכנסת. באמת? אז איתי מתפלל אחיין של מנחם. יש עוד אחד? כן. לבית כנסת. יש לך עיפרון לתת לו? כן, כן, כן. איפה אתה? איפה אתה גר? בלחלות. מתפלל בישורים, מנחם. תודה. כן, כן. סבא של אשתי היה מתפלל בישורים. כן? עכשיו לא? עכשיו הוא לא מתפלל בשום מקום. משפחת חנוך, הם ברחוב ארלוזורוב. חנוך? כן, אבנר חנוך. עד מתי? נפטר לפני 3 שנים. זה לא דופה. הוא מתפלל הרבה בחורב, אבל גם. חורב, רננים. הוא היה מתפלל. רננים זה קהילת האם יותר. הם אנשי רננים. אתה אבא שלו? אני אבא שלו. איזה משפחה? סולומון. לא, אבל הקשר היה בגלל שחמי הוא... זה נאמר. למגדל הישראלי. מגדל הישראלי. גבריאל. הרעיון לעשות למשפחות עם ילדים גדול מהחיים. אתם עושים את זה לא הרבה. הרוב זה טיולים כאלה. כן, זה... תקשיב, זה חוויה. זה גורם באמת, יש כל כך הרבה הזדמנויות של נגיד ערב 9 באב וזה. זה באמת, אתה רואה, אתה רואה שיש שאלות יפה. כן. זה ייחודי. כן. נמצאים במעלה. אתה הולך? הפנים שלי כבר עוד מעט מתחילים למשוך הפנים. אתה רוצה לתת להם את החידה לדרך? זה לא לכיס שלהם. כמה הם? ממש קודם. 5 ו-3. בואו תעשו עוד מקום קצת לפה. באיזה תאריך בשנה נחרב בית המקדש? 9 באב. ובאיזה תאריך בשנה נחרבה ירושלים? יפה מאוד! יש לנו פה מישהו שקורא ספרים. ח' באלול. אז יש מישהו ששם לב. גם לשים לב זה דבר מאוד מאוד חשוב. ח' באלול. אנשי ירושלים זוכרים בסרט, ראינו את האבא בוכה על בית המקדש, אבל הוא עצמו יושב בבית שלו. אנחנו נמצאים בעיר העליונה, צופים אל בית המקדש, ולוקח לרומאים חודש שלהם לפרוץ את החומות מבית המקדש אל העיר העליונה. אני לא יודע אם זה קשור, אבל אולי הציור הזה, שימו לב, איזה מין ציור זה? איזה מין קיר זה? זה נראה כמו פרסקו או סטוקו? מי נראה לכם עשה את הציור הזה? אני חושב שהרומאים פחות. מה זה? זה נראה כמו ציור של אומן? זה נראה כמו איזה ילד שובב שקשקש על הקיר, או אולי זה ילד שראה מה קורה בבית המקדש, והחליט לצייר מהדמיון שלו, ילד של כהנים שזוכר את המנורה, וננסה לצייר מהדמיון שלו איך נראית המנורה. ושימו לב, אנחנו עוד מעט נעבור ליד המנורה של הזהב. פה אין מדרגות, יש לנו כאן משולש. אבל הסיפור הניסי באמת של המנורה הזאת, שימו לב כמה חלקים יש למנורה הזאת, לציור הזה? 1, 6, 3. יש פה 3 חלקים, 2 מקוריים ואחד שהשלימו. 2 חתיכות הטיח האלה שמקורן באותו קיר, כי קירבו אותם ביחד וזה בוודאי אותו ציור, נמצאו במרחק של כמה 10 מטרים אחת מהשנייה על ידי 2 ארכיאולוגים שונים. וזה נס אמיתי, ציור שהוא מימי המקדש, רק מישהו שהיה בתקופת המקדש יכול לצייר את הציור הזה. אולי זה ילד, אולי זה כהן שרצה לזכור מה קרה, מצייר את זה על הקיר, חורץ את זה על הקיר, או זה סתם ילד שאמא לא שמה לב, הוא רצה לצייר את זה בציור ליד הקיר. והציור הזה נחרב עם כל העיר, כשהעיר עולה בלהבות ונשרפת, והטיח הזה נשבר לכמה חלקים, לא את כל החלקים מצאו, ושני חלקים מתגלגלים להם בירושלים 2,000 שנה. מה זה טיח? מישהו פעם החזיק טיח ביד שלו? כן, זה מתפורר. זה מתפורר, זה נשבר, מה זה טיח בכלל? תחשבו גם על העם שלנו שהתפורר והתפזר בכל המקומות, בכל העולם. ופתאום מה קורה לטיח הזה? אנחנו מוצאים אותו בשני מקומות שונים והוא מתאחד. ומתי זה קורה? מתי זה קורה?
אחרי שמה עשינו? אחרי שהתאחדנו ושחררנו את ירושלים. לא סתם שחררנו, כשאנחנו משחררים את ירושלים, בפעם הראשונה ואולי הפעם האחרונה של בתולדות ישראל, כל המפלגות ביחד נמצאים באותה ממשלה ואומרים אנחנו רוצים אחדות לאומית. וכשאנחנו רוצים אחדות לאומית, גם ניסים יכולים לקרות. זה הסיפור של, של המנורה. אנחנו ממשיכים מכאן אל אתר אחר וגם אל תקופה אחרת. אפשר את העתיק שלי? זה לא ציור כך סימטרי. לרוב, שמתם יש הרבה קבוצות. אנחנו עכשיו נצעד, לא הרבה, כן, אבל בוא נשאר כקבוצה אחת. אנחנו הולכים לאתר של בית ראשון, למגדל הישראלי. תשארו צמודים אלינו, בסדר? תסתכלו על החוצות הכתומות של גברי. כן, כן. Thank you.